שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי, ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בעצם משלבים את נוסחת הפילטר בשילוב נוסחת הטקסט ג'וין. שתי הנוסחות האלה, יותר נכון נוסחה אחת, נוסחת הפילטר היא דורשת גרסת 365 או אקסל 2021, כמו שאני משתמש בגרסה 2021, וה... ובעצם מה שאני רוצה לעשות זה דבר כזה, יש לי פה רשימה של סוכנים ובאיזה ערים הם ביקרו, ואני רוצה לייצר איזושהי טבלה שכזאת, שתיתן לי בעצם כל סוכן באיזה ערים, אה, לאיזה ערים הוא הגיע. אוקיי? אה, אנחנו נשתמש פה גם בעוד פונקציה שנקראת Unic, אה, אז איך אנחנו עושים את זה? אוקיי, אז פתיח קצר ואנחנו ניגשים לעבודה. אז תודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. אם זו פעם ראשונה שאתם מצטרפים לערוץ או צופים בערוץ שלי, אז אני uh, מזמין לכם להצטרף פה למטה בלחצן, uh, ובואו ניגש לעבודה. אוקיי, okay. אז קודם כל uh, בואו נשים, uh, בוא נשים לנו פה את הכותרות, נעתיק לנו את זה לכאן, ואני uh, קודם כל אני רוצה uh, לקבל רשימה ייחודית של כל הסוכנים. אני אשתמש בנוסחת היוניק. כן, ואני אכוון אותו לטווח הייעודי, אוקיי? ו-Enter. אוקיי, ואני מקבל בעצם רשימה של כל הסוכנים בצורה ייחודית, בצורה יוניקית בעצם. אוקיי, עכשיו בעצם אני רוצה לייצר איזושהי נוסחה שתפלטר לי רק את הערים של משה. אוקיי, אז פה אני משתמש בנוסחת הפילטר, נוסחת מערך חדשה. מגרסת 365, ואקסל עשרים עשרים ומה שאני רוצה להגיד לו זה, אני רוצה שתפלטר את הערים, כן, אני אקבע את זה, פסיק, בחלק של כלול אני אומר לו, אני רוצה שתכלול את הטווח הזה, F4, כאשר שווה, כאשר הטווח הזה שווה למשה. ואני סוגר סוגריים. אוקיי? Okay. דרך אגב, הארגומנט האחרון בנוסחה, מה קורה אם הוא לא המצה, כלומר אם זה ריק, אני יכול לתת לו גרשיים, גרשיים, זה אומר שזה ריק. אוקיי? Okay. עכשיו, מה בעצם הנוסחה הזאת ייתן לי? אני אסמן את הנוסחה הזאת, אני נלחץ על F... אוקיי, okay, הוא לא נותן לי. בעצם... אוקיי? Okay. אוקיי. Okay. מה שהוא עושה עכשיו זה בעצם, הוא שופך לי את התוצאה על גבי, ה, אה, על גבי הטווח הזה, כאשר בעצם מה שהוא עושה זה מפלטר את הרשימה הזאת, כן, רק למשה, כן, כי קישרתי אותו למשה. זאת אומרת, אם אני מסתכל על משה, אז יש לו את uh, תל אביב, כן, יש לו, איפה עוד תל אביב, עוד משה, ומשה טבריה, ומשה נווה עתיב. בסדר? וזה זה כל הערים שבעצם משה היה בהם. אוקיי? ואני רוצה עכשיו, במקום שישפוך לי אותם לטווח הזה, אני רוצה בעצם שיאחד לי אותם וירשום לי אותם בצורה כזאת אוקיי? אז אני עוטף את הנוסחה הזאת בנוסחה אחרת שנקראת טקסט ג'וין, שהיא בעצם נוסחה שמחברת לי טקסטים. הארגומנט הראשון של הנוסחה זה הדילימטר, המפריד, איזה מפריד אני רוצה לייצר, אני אומר לו אני רוצה שיעשה אה, נגיד אה, רווח פסיק, אוקיי, זה אני שם בגרשיים כפולים, פסיק, והארגומנט השני זה התעלם מתאים ריקים או כלול תאים ריקים, אני אומר לו התעלם מתאים ריקים, ופסיק, והחלק מכאן והלאה, אתם רואים שרשום לי פה טקסט אחד, טקסט שתיים וכדומה, אוקיי, okay, זה בעצם הרשימה של הטקסטים שהפילטר בעצם מייצרת לי. אז אני סוגר את הסוגריים וקיבלתי את הכל בתא אחד, את הערים, כאשר הם מופרדים עם פסיקים. אוקיי, okay, אולי הייתי צריך לעשות, נגיד, פסיק ואז רווח. אוקיי, okay, נתקן את זה. אוקיי, okay, ואני גורר את זה למטה. אוקיי, okay, ואני מקבל כל אחד, כל סוכן, באיזה ערים הוא... אה, באיזה ערים הוא היה. אוקיי, מכיוון שזה בעצם נוסחות מערך, אז אם אני משנה פה משהו, כן, אוקיי? אם אני משנה לדוגמה את זה לסתם אה, אני אזרוק אה, אשקלון, כן, אוקיי? לאשקלון, אז הכל משתנה בהתאם, אוקיי? עד כאן, אני הייתי שלומי, תודה שצפיתי, נתראה בסרטון הבא. ביי להתראות.